שאני שמעתי מה יש לה, וכמה זה עלול להיות מסוכן מבחינה בריאותית, והתקשרה לשאול אותי, אמרתי לה, תלכי על כל הקופה, לא לשאול שאלות בכלל. בזכות הידיעה שאני יודע שיש לי ביטוח, שמכסה לי את כל ההוצאות. יש לי סוכן ויש לי מגדל ויש מישהו מאחוריי. בלי זה, היא לא הייתה בחיים. אתה מבין? הלכנו על כל הקופה, ואפשר להגיד, הצלנו אותה. אבל זה באמת היה, כאילו, בקטע שהיא אומרת לי, אני מתקשרת לפקידה, והיא אומרת לי, תקשיבי, התור הכי קרוב שיש לי, זה בדצמבר. אמרת לה, אנחנו בספטמבר. את אומרת לי, דצמבר? אני יכולה למות עד אז. אז היא אומרת לי, תראי, אני נורא מצטערת. והיא אומרת לי, תפני לשר"פ. אמרתי, אוקיי, תני לי את הטלפון. את מכירה את הטלפון, תני לי את הטלפון. קשרתי לשר"פ, אז היא אומרת לי, את יכולה לבוא היום? הייתי בהלם. בזכות ביטוח פרטי. ממש. הייתי בהלם, אמרתי לה, מה? אמרתי, תקשיבי, אני לא גרה בירושלים. אם הייתי גרה בירושלים, הייתי באה עכשיו. אבל בואי נקבע ליום אחר, ואז קבעתי ליום אחר. אבל הייתי בהלם. מה עושה אדם שאין לו ביטוח? מסכן. פשוט מסכן. אם הוא צריך לחכות, אתה יודע מה, באמת אני אומרת בכנות, אם במצב שלי, שאני לא ידעתי עד כמה המצב שלי גרוע, ועד כמה המצב שלי קשה, ועד כמה אני פצצת זמן מהלכת, שאם אני לא הייתי מטפלת בזה, והייתי מגיעה למצב שזה היה מתפוצץ לי בבטן, הייתי מתה. כי אם הייתי צריכה לחכות לקופת חולים כללית, אני לא יודעת באמת במצב שלי, במצב הקשה שלי, במצב של הכליה, שהיא במצב של מה שנקרא פצצת זמן מהלכת, וזה גם הרופא אמר, אם לא הביטוח, אני לא יודעת איפה הייתי היום.